אתה יכול לספר לי מה ההבדל בין חלום? מה זה חלום? חלום זה אושר שצריך לישון ככה. ומה זה חלום? זה משהו שקורה בראש? זה משהו שקורה באמת? זה משהו שקורה בראש. המילה של זה היא חזקה ועוברת מפה עד לפה, והחלום יוצא מהפופיק לפה, ואחר כך חולמים. אוקיי, וזה כיף? זה כיף לחלום? כן? אתה אוהב לחלום? כן. אבל זה לא קורה באמת. יוצא לי מהפופיק חלום נהדר. אוקיי, וחלומות זה רק דבר טוב? זה תמיד חולמים דברים טובים? לא, גם רעים ולא רעים. אוקיי, גם רעים וגם טובים? כן. מה אתה הכי אוהב לחלום? על מה אתה הכי אוהב לחלום? אני אוהב לחלום על סמי הכבאי. ומה עוד? ועל אבא שאני מחבק אותו ונותן לו נסיקה. איזה מלך. טוב, אז נשיקות. את זה תשים בפייסבוק.